חזרנו. נכון שהגעתם אלינו? נכון שהגעתם אלינו? חזרנו אלינו. עכשיו אנחנו נספר לכם מה היה לנו בשנה. היום התחלתי כיתה ג' ואני לומד בכיתה ג' 2. היום פעם ראשונה שהלכתי לכיתה א'. א' 2. איך קוראים למורה שלך? המורה שלי קוראים לה אליה. גלעד. גלעד. קפצתי. איפה קפצת? בפעוטון. בפעוטון? ואיך היה אחי? בסדר? כן. והיה כיף? וזאת? הרבה. כל יום שלם. וגם נסענו בסירת מרוץ, ואני ואייל נהגנו, ואני נהגתי תוך כדי ש... עמדת. תוך כדי שעמדתי, וגם זו הייתה סירת מרוץ. עשיקה. עשיקה. תשאירי. שנה טובה ומתוקה. ביי ביי. מוידה לי לפון החמר, לא חי בקיום. מוידה לי לפון החמר.